השם ישמור עליכם. זה השער כפול, השער כולה שפה למטה, יורדים. ואנחנו רוצים ללכת מכאן. ללכת כל הקבוצה. כן, כל הקבוצה תלך מכאן. אני רוצה שתראו את הרחבה שהרב גורן יצא לכם עליה, את הבית כנסת. זה קטע, יאללה, בחיים לא הייתי פה. תמיד רציתי לבוא לפה. מכאן, מכאן, יש השער כפול כולה. בחלק הדרומי היו עולים מפה להר הבית, עולים במשולש ויוצאים בכפול. היה סדר בעלייה, שלא יהיה שחקים. עוד פעם, עוד פעם, יכול להיות נכנסים להר הבית מהחלק הדרומי, מאיפה שהיא דוד. רגע, איפה, מה הכיוונים? זה דרום, מזרח, מזרח, צפון. זאת החומה הדרומית. זאת החומה הדרומית, שם המזרחית, וברחבה הזאת, יקיריי, ברחבה הזאת, הרב גורן תכנן להקים בית כנסת ענק לכל העדות, ושלא תהיה בעיה של טבילה ולא תהיה בעיה של עלייה, פשוט היו יכולים לעלות ולהתפלל. אבל שמו לו רגליים ולא השאירו לו את זה. ולימים, לפני 30 שנה... מתי הוא רצה לעשות את זה? מיד אחרי מלחמת ששת הימים. לפני 30 שנה, המוסלמים ביקשו לפתוח את האחים באורות שלמה, שיהיה להם פתחי עברו, כי אין להם אוויר. עכשיו, משה תפעד ישנה כל השנה על האף, וגם אז היא ישנה על האף. היא אמרה להם, קחו, תעשו. והם פתחו שם, הוציאו 400 מסעיות של... אני יודע, אני מכיר את זה, שמעתי על זה. 400 מסעיות של אפר ושל שרידים ארכיאולוגיים, והקימו מסגד באורות שלמה, המסגד הכי גדול במזרח התיכון. הוא מכיל בו זמנית 10,000 איש. זה ממש איפה שהגדר ארוכה, משם אנחנו נכנסים למסגד. מאיפה הוציאו את כל המסעיות האלה? הם שפכו אותם בלילה בעמק צורים. מאיפה הוציאו אותם? מלמטה, מלמטה. למטה. למטה, מתחת לרצפה, איפה שאתה הולך עכשיו, יש עוד עומק, יש עוד עומק. ושם הם הקימו מסגד. עכשיו, כשמלחמת ששת הימים הייתה, התרחשה, היה מסגד אחד, מסגד אל-אקצא. היום כמה מסגדים יש על ההר? מי רוצה לנחש? 7 מסגדים. איך אפשרו להם לעשות את כל זה? ככה, ככה. איך אפשרו מה שקרה בעזה? איך? איך? אנחנו לא מבינים מי עומד מולנו. לא לגמרי מבינים על הסוף. לא, אני לא חושב שפשוט יספרו לנו את כל האמת. גם זה נכון. גם זה נכון. אנחנו כן יודעים מי עומד מולנו, אבל לא יודעים את כל האמת. אנחנו, הציבור הפשוט כן. יש לו חושים טבעיים, חושים בריאים. אבל... הם לא נותנים לנו את האמת. נכון. מעבדים אותנו, נכון. אני גם חושבת. מעבירים אותנו גם, הכל יהיה בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר, ונותנים למסעיות. אני יושב במסגנים. גברתי, סליחה. כן. כן. ספרנו 6. מה 6? מסגדים. לי אמרו 7 ויש 7. אתה תספור, תגיע לשביעי. אל בורק, אל אמור, אל אקצה, אל אקצה קדום. אורות שלמה. אורות שלמה. ורחמים. נכון. ויש עוד אחד בפה. אתה תחפש אותו. לא, אני לא שואל, אני... טוב לדעת. אני אומר שבע, ואני אומר שבע, ואני לא... אני עדיין אשאל אבל למה, אני אומר עכשיו, איפה ראית עוד אחד? לא ראיתי גם את שער הרחמים, לא ראיתי. שער הרחמים? כן, אבל לא נתנו לי לראות. יכולה לראות את הרחמים למעלה? לא. הכוונה שלי, איפה שמעתי שבע? מה זה שבע? למה? אני בודקת ואומרת לך תשובה. לי אמור שבע. לא, כל כך, סתם כאילו, אני לא מתקיע לו משהו, סתם שואל כדי לדעת. בטח. אם יש פה עוד אחד, הייתי שמח לדעת. מה זה פה? זה בדיוק מה שאמרתי עכשיו. זה אורות שלמה, שהם הקימו פה את המסגד הגדול ביותר במזרח התיכון של 1,000 בתוכו, בשערים. למטה? לא, אבל מה זה היה לפני? זה היה אורות שלמה. אף אחד לא נגע, זה היה סרים. באמת, תוך כדי הליכה אפשר גם. כן, זה היה עתיקות. לא, והם נכנסו לאט לאט, הוציאו משם עוד חול ועוד ארכיאולוגיה. מה זה היה כאילו לפני? הלך, קדמי. מה זה היה בזמן שבית המקדש היה כאן? תשמע, כל השטח הזה שאנחנו... כל השטח הזה שאנחנו הולכים עליו, למטה יש עמות, יש בעירות מים, יש לשכות, יש המון דברים שאנחנו לא חשופים לפעמים. אנחנו לא, אין לנו גישה אליהם יותר. אתה מבין? אנחנו אחר כך נראה עוד משהו
איזה סמים שלא, שלא נותנים לגשת אליו. אני לא, לא אגלה עכשיו, אחר כך נראה. בחלק הדרומי של החומה המזרחית יש לנו סביבים מימי בית ראשון ובית שני. החומה החשמונאית היא מפה. אז כאן החלק הזה הוא יותר עתיק ויותר קדוש. זה ממש מימי בית המקדש. אז החלק הזה הוא קדוש יותר מהכותל, יותר מהחלק הצפוני, יותר מהחלק הצפוני. אנחנו הולכים קצת למהר, כי יש לי מטעות קבוצה. הנה, אנחנו ממהרים כל הזמן. לא, יש קבוצה עוד למטה, עוד קבוצה למטה. אנחנו עושים עוד פה גם. זה החומה המזרחית. להחיד לשם החלק הדומה. אתם רוצים להתפלל מנחה? נראה לי שיהיה זמן. היא שואלת אם רוצים להתפלל מנחה. כן, בטח. תשאל אותה, תגיד לה. לא יודע מה התכוונה. לא יודע איפה התכוונה. אני עכשיו נמצא בהר הבית בתוך בית המקדש. חבל לא באת, תאמין לי. כמובן שיש מפלסים, למטה זה חשמונאי, כן, לא, ברור, זה יותר מאוחר, אבל למטה זה יותר קדום. מה? פה הם קבוצה, הם רובן, הם שמואל, הם... אנחנו נמצאים עכשיו פה בנקודה שהיא הכי, זה מול קודש הקודשים, אתם יכולים לדמיין את הכהן הגדול פה, גם בו פה. אמן. אבל פה לא נעשה את זה.
יאללה חבר'ה, עד כדם בבקשה. יאללה חבר'ה, עד כדם בבקשה. כמה זמן? תגיד לי כמה זמן. חבר'ה, כמה דקות? מי שיתן לי... הר הבית. 18 דקות, כל ברוכה דקה. לאן הגעתם אבל? תגיד לאן הגעתם. זהו, סיימתם? תשע הפוך. קדיש או... חבר, בוא תקיד, חבר. מילה להתקדש מרבה. אמן. אמן. שיכול ומוכל מחיית לכל בית ישראל בעגרה בזמן קריב, אמרו אמן. אמן. גם לאומר מיין, גמרף להשתבח, להתפאר ותאמר, להתעשה, להתעדר, להתעלה, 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 בריחוף. אמן. אלה ממקום בפתתה ושירתה ושירתה ונחמתה לאמירן בעלמה, אמרו אמן. אמן. שתקבל, סוטאון ובאו תאון לכל ישראל, קדם ובן למשמעי ורב, אמרו אמן. יש למה רבה משמעי וחיים, עלינו ועל כל ישראל, אמרו אמן. עושה שלום עם רומאו ויעשה שלום עלינו על כל עמו ישראל ואמרו אמן. עלינו לשבר האדון הכל, תן גדולה וצר בראשית שלא עשה מגרצות ולסמל ולפחות למר ולסמל ולכהנו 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 יאללה חבר'ה, בואו נתקדם בבקשה. יאללה, אלה, תוביל. יאללה, תוביל. אל כן נקבל את פעם, אדוני אלוהים, אני רואה מיארץ. אני זכר אברגלוי מן הארץ, אני פעם. אין לו רשיון אופנוע, אחי, בלבל כמו שיהיה לפתרה. כן, כן, זה היה מסיר. אתם רואים את כל השרידים האלה? זה מה שהוציאו מה... זה. חלק מהשרידים? שניים, שלוש מסעיות שעוד הצליחו לתפוס, ושרפו אותם פה. מכל האפה שהיה שם. עכשיו בעמק צורים יש את פרופסור דוד אלחאי ואלת מזר, שמשחררים, עושים שם סינון של כל החרסים, אתה שומע? סינון, יש מפעל סינון בעמק... עמק העינו, עמק צופים שם, והם מסננים, והצליחו, אלת מזר הצליחה לשחזר מצפה יפהפייה מימי בית שני, רואים אותה ב... שמעתי על זה. בעיר דוד, רואים אותה, הם עשו... יש תיאור של רב נורא עליה גם? זה מקום הזה? לא, הם מקום הזה, הבנים שלהם פה, הבנים האלה גם. עושים פה מה שהם רוצים. את הטקסים שלהם. אתה יודע, פה למשל יש זיתים. אסור לך להרים כלום מהרצפה, כלום שום דבר. אבל הם קוטפים כל היום. אני מצלמת אותם, שולחת השוטרים, אומרת להם, אתם אומרים שעשינו את זה, למה הם זה? כאילו, זה הקודש שקיבלנו. זה ההוראות שאנחנו מקבלים, אתה מבין?
פה בבית המקדש, שהיה בית המקדש כעת, הייתה פה משקת העצים. במשקת העצים, הכהנים, בעלי מום, שלא יוכלו לעבוד בבית המקדש, הם היו בודקים את העצים שלא יהיו עם תולעים. גזרי עצים. גזרי עצים. והעצים שהיו קשרים היו עולים למערכה, והעצים שלא היו משתמשים בהם לשימושים אחרים. באחד הפעמים ישב פה אחד הכהנים וראה אבן בולטת, והוא עוד לא התחיל להגיד, תסתכל, הוא לא אמר לכהן, תסתכל על אבן הבולטת, ומיד מת. למה? כי לפי הסברה, לפי מה שאנחנו יודעים לפי המסורת, חזקיהו המלך התמין שם את ארון הברית. ואסור לראות אותו, אפילו לגוע בו, וזה משהו, איך שהוא הסתכל לכיוון, ורק פתח את הפה, ואז... מה יש פה? זה האזור של שער הרחמים. בואו נראה. כאן הם הקימו את המסגד שנקרא... העדה שהם חסמו את שער הרחמים. לא, הם חסמו. מעבר לחומה, יש בו קברות מוסלמים. והם לפי שיטתם, המשיח יבוא דרך שער הרחמים, הוא לא יוכל לעבור כי יש שם מלא קברים של ערבים. אבל הם לא יודעים שטומאה הותרה בציבור. אתה מבין? כאילו הם לא מכירים עד הסוף. הם לא טמאים כשהם מתים, תבין. כן, ברור. נכון, נכון. הם של חיים טמאים. נכון, נכון. הם מתים בסתם בשר. נכון. נכון, אז עכשיו... לכן אין להם קדושה של בית קברות, לכל שטויות, אתה יכול להעתיק להם אותו מחר במקום. הנה, זה שער הרחמים, והם פתחו מפה, אתה רואה? איפה הוא? אתה רואה את שער הרחמים? הם פתחו, זה מסגד. עכשיו אנחנו, אני רוצה שתסתכלו, אני לא יודעת אם אתם לא יגיעו לכם, אתם רואים שם את כל השטיח? השטיח יש שם פלסטיקים גדולים שמכסים על לוחות עץ שהם מבני בית ראשון. ראשון? בית ראשון. עכשיו אני אסביר לך איך. לא, אני אומרת לך יש. זה... בואו. העצים האלה שימשו את מסגד אל-אקצא. ב-1927 הייתה רעידת אדמה. כל הגג קרס. הם לקחו את העצים, מכרו אותם לאיזה ארמני. הארמני הזה, איכשהו התגלגלו העצים, הגיעו לפרופסור ליפשיץ מתל אביב, אוניברסיטת תל אביב, ולז'אבו ארליך. וליהודה עציון, אם אתם שמעתם את השמות, הם לקחו אותם לבדיקת תחמן 14. הם העצים האלה התגלו שהם יותר מ-3,000 שנה. הם עתיקים ביותר מ-3,000 שנה. זה מגיע לבית ראשון. הרזים לא, הרזים האלה. אתה משדר? משדר? כן, כן. בואו. עכשיו יש חלק מהעצים שנמצאו, נמצאים במוזיאון רוקפלר. והחלק הנוסף, כן, פה, לא מאשים להוציא אותם. משהו בגולגל בתוך השטיח? כן, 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 בדיוק. עכשיו הם הולכים ונהרסים, אתה מבין? אבל אלה עצי ארז שלפי המבדקים הם יותר משלושים שנה. כן, בואי נתן לבקשה. אתם רואים שם למעלה אל מקדס? אתם רואים את השלט אל מקדס? אז זהו, אז פעם הם אמרו שזה בית המקדש. אנחנו מתקדמים. כן. כל הזמן. לא צריך לבקש את זה פעם. אתה צדיק אתה. אין עלייך. אז פעם הם מודיענים שזה בית המקדש. זה גם כן מפגד רגע. אבל היום הם כבר, אתה מבין? השתנה להם הטעם. לא יודע, תודה רבה, תהיה בריא. יאללה, אלי, אל קודמי לי. לא, לא משמעתי, זה סתם. לא, אבל זה מסתכל. הם השתתלו. תקשיב לי, אנחנו מ-2 היום, אף אחד לא פה. עד מחר. אתה יודע מה יש לנו שזה בשעות האלה? אתה מביא את כל הערלים האלה לפה? אתה מבין? יש פה כל מיני, מה אתה עושה, כל מיני בתים, כל מיני משרדים שלהם. אני רוצה אבל תשימו לב לשביל שפונה בצד צבור. צפון... שאלה... לא צפון, סליחה. יא, תובי, תובי לי! בחלק המזרחי פה, השביל, תביא שזה, השביל הזה, המלאכה הזאת, זאת המלאכה, זה השביל. יאללה, אלה, תובי לי! זו הדרך שבה צעדו הצנחנים, נכנסו, חדרו לעם הבית, משער האריות, שער השבטים, דרך השביל הזה, באו לפה והסתערו בסערה. זה השביל הזה? כן, כן, הוא מחבר לשער השבטים ולשער האריות, ומשם באו הצנחנים. עכשיו זה הקיר הצפוני, זה?
זה המזרחי, זה הצפוני. פה אתה רואה את כל המדרסות שלהם? הבתי ספר שלהם. אולפנות. זה לא מבנים מקוריים מבית המזרח. לא, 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 זה מוכר. שום דבר פה לא. זה בנייה מוכרת מאוד. אבל זה שראינו כן מקורי. זה שעכשיו עברנו שהירידה שלו למטה, שאמרת שהוא... איפה שהארזים? אנשים שואלים. אנחנו נמצאים בהר הבית, בית המקדש, השטח שמקיף את בית המקדש. מי שנכנס עכשיו לשידור, הנה פה אתם רואים את אל, אתם רואים את התמה הזה, שבעזרת השם יעוף מפה. אם יש יונים מעלינו, אז הכל בסדר. זה שטח של הר הבית. עושים לכם פה... אתם רואים מה נמצא בהר הבית, כאילו. נו, מי כתב? הנה גם זאת, זה, לבן. לא, לא, אל תגידי, אל תהיה. מה זה? זה שער הכותנה. שער הכותנה? כותנה, נכון? בב חוטה. לנו אסור לעבוד משם? אפשר לעבוד בין שם? מה אתה אומר? לא, הוא שואל... לא, לא, עדיף להיכנס. גברת, אתם עולים או לא? בוא נעלה, נעלה, עולים. אתם רואים פה, זה... אם אתה לבד, אתה לא מקבוצה. אנחנו בלי נדר, נעשה קבוצה שתבוא תעלה איתנו. זה רק סיור מקדים, וכולכם תוכלו להצטרף. אתם רואים פה איפה אנחנו נמצאים, במקום הכי קדוש בעולם, הר ציון, בצד השני שלו. איפה שכאן השתלטו, תראו, אנחנו צריכים לזעוק על החיילים המסכנים. זה באנו לפה, שהקדוש ברוך הוא יוציא את החיילים. חייבים לעשות צעקה גדולה, צעקה גדולה. אני מצלם מקום תמה, אבל יושב על קרקע הכי קדושה בעולם. תראו על מה מדובר. כאן היה מקום המזבח, אם אתם רואים פה, כאן היה מקום המזבח, בין המבנה הזה למבנה הזה היה מזבח. החיצון. שועלים הולכים בו. ככה כתוב, אל תגיד שועלים, אלא ישמעאלים הולכים בו. זה בית מקדש של בורא עולם. צריכים לעשות זעקה גדולה. זעקה גדולה. אתה רואה את הרחבה? זה החלבן היה זועק, איך לא נותנים לעם ישראל לעלות להר הבית? היה זועק. אתה רוצה לשמוע קטע? זה בין השתייה, לא? אני אשכח לכם את זה בצורה סיבובית.
שהצופים יוכלו לראות. לא, אין לו איך. מה, היה לו אין חמש שלך לבריאות עולה. פה היה אמור לעמוד המזבח. יאללה, חבר'ה, בואו נתקדם למטה, אנחנו חוזרים. כן, יאללה, תקובי למטה. חבר'ה, אנחנו יודעים. זה לא על תחילת הקרבה, אבל בגדול לא נראה מה שזה יותר. אבל רק לראות את המקום הזה. תבין, אנחנו צועדים בקודש קודשים, קודש קודשים. אין פה כמה עצי זית, אבל תדעו שבית המקדש וכל הזה נמצא פה מתחתנו בכמה עשרות מטרים. אנחנו נמצאים רק בחלק העליון, לכן אין בעיה של קדושה בחלק הזה לפחות. העניין הוא של... אנחנו נדבר על זה בשידור בעזרת השם, אולי היום בערב, על כל מה שקורה על האזור הזה ולמה זה ככה. עוד כתוב, שואלים ילכו בו, כך אומר, אומרים חז"ל. אומרים, אל תגיד שואלים, אלא ישמעאלים. אבל תדעו לכם שזה סימן ברור לגאולה. זאת אומרת שברבות הימים, ברבות הזמן, זה מה שאמור לקרות. אנחנו הולכים תוך הסיור ומראים לכם, הנה פה האולפנות שלהם עשו, אולפנות במרכאות, אמר, כל המסגדים שפה לומדים, מלמדים אותם, השנאה הגדולה הזאת לעם ישראל. אבל צריכים להבין, כל עבירה שעושה יהודי יוצרת חמאס. כל עבירה שעושים פה היא יוצרת את המלאכי חבלה האלה. לכן שתדעו, זה הכל תלוי בנו. כמה שנתקדש, כמה שנעצים את עצמנו, אז אנחנו... אתם רואים? אנחנו בעצם מפילים אותם, אין להם זכות קיום וזכות עמידה. השתלטו פה על הכל. זה לא הולך קוראים לשאלה, בשאלה שותים? כן, לא... זה מרכז. הפכו את זה לשוק, לבתי לימוד, במקום שיהיה פה הכל ישיבות והכל לימדו תורת משה רבנו, אז לומדים פה אסלאם, אתה מבין? אבל זה הכל בעוונותינו, חייבים להבין, הכל בעוונות. ועכשיו הקדוש ברוך הוא ידלג על זה. הקדוש ברוך הוא ידלג. יא, תמשיכו חבי, אנחנו ממשיכים. מה את לשומעת? זה השטח העצום שמקיף את הר הבית. זה... הם בעלי הבית, הם בעלי הבית. הם יושבים על הדשא, אתה פה עם הבטחה. אז מי בעל הבית? אתה יכול להמשיך לשקר לעצמך. להפוך את זה, זה בטוח. זה נראה?
תבין מי שולט היום פה. מקום שילדי ישראל ילכו פה, הולכים פה הישמעאלים. זמן קדוש, מקום קדוש. קחו את הניצוצות של הקדושה שפזורים פה ותאספו אותם. אתה חושב שקודם לא היו פה בין אנשים? מה הוא? פה הכפילו את השטח המקורי, כמו שהיא אמרה, זאת אומרת, יש... השטח... זה 250 מטר, 250 מטר בתכלס, הסיפור של של הריבוע של הבית מקדש. אני אראה לך את זה אחרי זה בפאזה. אתם יכולים לראות, אנחנו צועדים בהר הבית. שוטרים יש פה, אבל השוטרים ברובם ישמעאלים. אתה מבין את הקטע? הבדיחה פה, הנה תוכלו לראות את איפה שנמצאת אבן השתייה, שהם בעצם הקיפו אותה פה במסגד הזה. נעשה, נדבר על זה בשיעור, נדבר על כל מה שעשו פה. זה מה שאני אומר, אני אומר, מתי? כמה? יש פה קילומטר? כן, בטח. אה? בטח. אתה הרי לקחת פה גם עוד שטחים, ונוסיף לפה עוד שטחים לכל כיוון. במקום כהנים יש שוטרים. שואלים, כן. המחבלים בקרמים. שואלים. טוב, שיש מי ש... עוד ישבו זקנים בשערי ירושלים, תראה איזה זקנים יושבים. יחסית לאבנים האלה הן ממש הרודיאניות, מאוד עתיקות, יחסית לאבנים היותר חדשות. הנה עוד כניסה. שוק, הפכו את זה לשוק. עכשיו תראו. והכל הם עשו פה. אני רוצה לצלם אותך. כן, בסדר גמרי. תאסוף את כולם. קח את המשובה. אתה רוצה לאסוף את כולם? כן, בואו. הנה, פה יש. בואו. בואו נצלם פה, בואו, יד. מה זה קרוב מרחוק? ככה אתה עושה, ואתה מצלם ככה, ואחר אתה מגדיל את זה, אתה הרי פה. ככה מצלם ככה את כל ה... מה לכל זה מקורי? מה זה מקורי? מזכרת. היא לא רוצה. למה? הנה. לא, היא לא שולחת את השנייה. למי? היא לא שולחת את השנייה. איך נקרא לקבוצה? חיים יקר. חיים יקר, קבוצה חיים יקר היקר.
יאללה חברים, אנחנו נתקדם בשכם. יאללה חברים. איפה הוא מחפש כל הזמן סלדי? איפה הוא? אתה, סליחה? מה זה אם הוא מחפש סלדי? אייל, אנחנו תכף מגיעים לאמת מים אירודיאנית שהעבירה מים מבחות שלמה להר הבית. תכף נראה את זה פה, הוא כל הזמן מחפש סלדים, אני רוצה להראות לו. אייל, והארבע שנים הקרובות יותר מכל כל יכולים לשאול ראשונה יש לנו מחזור ככה זה, ירושלים היא ממש כשאתה עושה חנך ארכיאולוגי לעומק אתה רואה שכבות שכבות של בנייה כל שליט בא, כיסה, בנה את ה... שמושה אומר לי, סבינו, אם בחרנו אנשים אני חושב שם את זה בחרנו אנשים שנולדו בעד הרבה חיים? חיים? יאללה. אה, יאללה. הנה. אתה מחפש סלבים. שבירה מים מימות שלמה, להר הבית. אתה רואה? מה הדבר הזה? כבר היה לי פה מטר וחצי. לא, לא הכל חשוף. לא הכל חשוף. אבל לא הכל חשוף, אתה מבין? לא הכל חשוף. אי אפשר לגוע פה בהר הבית. אי אפשר לחשוף, אי אפשר לחפור, אי אפשר לעשות כלום. אי אפשר, אבל מה שחשוף אתה יכול לראות. לא, זה שער שלשלת, אנחנו נכנסנו בשער המוגרבים, שם בהמשך. במזרח יש גם שתי שערים סתומים בקיר שאומרים שזה לשכת השיר. איפה זה? במזרח? בצד המזרחי יש איזה חומה שרואים בה שתי שערים אטומים, נמוך, רואים את הראשים של השערים. בשתי המקום המשוער של לשכת הכלי. במזרח בצד הגרומי החסי, כן. נעשה שיעור על המקום. עברנו, עקפנו שם ויצאנו מפה, בסדר? כן, השם אמרה למשה, מתי שהוא נעלה לך נעלה לך למרות זה לא יוצאים? אז לא נכנסים לנעלי אור כאן, יש כאן שאלה אם נעלה בכלל או עם נעליים שהם לא מאור נעלה שחלטה היא לא מאור אבל אז גם טובים לפני וכאילו בעצם יאללה חמי בואי צבע עכשיו זה הלכה, כתוב במשנה תודה לך לא, מן הלום, הרבק של הרבלה תבואו, כן, אשריכם שזכיתם לבוא, תבואו יותר, צריך פה יהודים. ככל שעם ישראל יותר יבוא לפה, כאן נזכה לקדש את המקום ונזכה להתברך מהשם, מהמקום, מקום קודשו. כתוב בתהילים, לראות, היש משכיל דורש את אלוהים. לבוא לפה זה לדרוש את השם. יבואו חברים, יונתן. אפשר. תודה רבה, יום טוב. תודה רבה. לסיים את השידור. אנחנו מסיימים את השידור כאן ובערב אולי בלי נדר חיים עיקר יש לך יום טוב.